שלום לכם וערב טוב. ישראל מתקרבת לפעולה ברפיח. הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס הערב, ורגע לפני שהפעולה הזאת יוצאת לדרך, ניסיון להתניע מהלך חדש לעסקת חטופים. משלחת מצרית תגיע לדיונים מחר. בישראל פסימיים, אבל לא שוללים על הסף. מיד כל הפרטים מישיבת הקבינט והעימותים שהיו שם. וגם כל הפרטים על התמונה הזאת, הפגישה המרגשת בבית הלבן. אביגיל לידן, בת 4, בזרועותיו של נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן. אנחנו פותחים במאמצים לעסקה, ואיתך סולימאן מסווד, כתבנו עם פרטים חדשים שאתה מביא על היוזמה החדשה להתנעת עסקה לשחרור חטופים. נכון מיכל, אז כפי שפרסמנו אתמול כאן במהדורה, בישראל עבדו לאחרונה על הצעות חדשות לקדם את המשא ומתן ולהתניע אותו למעשה, והיום הצוות המקצועי שמנהל את המשא ומתן, גם המוסד, גם שב"כ, גם צה"ל, למעשה גם ובעיקר ראש השב"כ רונן בר ואלוף במילואים ניצן אלון, מציגים בפני קבינט המלחמה וגם הקבינט המורחב את ההצעות והאלטרנטיבות שלהם כדי להתניע את המשא ומתן. כשמדברים על האלטרנטיבות, אנחנו מדברים על איזשהם דרכים חדשות שבהם ישראל יכולה לשנות את דעתה, או במילים אחרות להביע איזושהי התגמשות בנושאים כאלה ואחרים כדי להתניע את המשא ומתן. וקבינט המלחמה בסופה של הפגישה מאשר לצוות להיפגש מחר עם הצוות המקצועי המצרי שיגיע הנה לישראל כדי לקדם את העסקה, וגם נותן לו מנדט מסוים כדי לקיים את אותם דיונים. בישראל, מיכל, אומרים לנו שיש ניסיון רציני לקדם עצה כרגע לפני כניסת צה"ל לרפיח. אפשר להניח גם שמדובר באיזשהו מנוף לחץ מצד ישראל. אם לא תהיה עסקה, אז ניכנס לרפיח. בשורה התחתונה, מחר יגיע לכאן צוות של המודיעין המצרי שיפגש עם בכירי מערכת הביטחון ובכירי השב"כ כדי לראות איך אפשר לקדם את המשא ומתן. גם מצרים תגיע מהצעה משלה, ישראל גם תציג את ההצעה שלה, וינסו להגיע לעמק השווה, כאשר בינתיים לא ברורה מה עמדת חמאס. כן, הרבה מאוד מאמצים. תודה רבה סולימאן. בהמשך לדברים שלך עוד פרטים חדשים שאתה מביא, ליאור לוי, ראש התחום הפלסטיני, על ההצעות החדשות ומה אומרים על זה בחמאס. נכון, תראי מיכל, קודם כל חמאס בלחץ. חמאס מבין שהפעולה ברפיח מתקרבת, ובגלל שהיא מתקרבת הוא גם מפרסם את הסרטון אתמול של הרש, כאשר הוא מבין שרק עסקה כרגע בתנאים שלו, שהוא מקווה להשיג, תעצור את המבצע המתוכנן ברפיח. ושימי לב לדברים שאומר הערב בכיר חמאס חליל אל-חיה, למעשה סגנו של סינואר. הוא אומר, הבעיה היא לא סוגיית האסירים, החילופים והמספרים, הבעיה היא שישראל מסרבת לקבל את התנאי שלנו להפסקת אש קבועה, קרי הפסקת המלחמה ונסיגה מוחלטת מרצועת עזה. הוא אומר גם, אם מישהו מהמתווכים כן יעביר לישראל או יקבל ממנה ערבויות כאלה, אנחנו נהיה מוכנים להיכנס למשא ומתן, כך חמאס. אבל ברפיח, בשטח ולא בדוחה, עדיין מתכוננים ונכנסים לכוננות ספיגה לקראת התימון הקרקעי. ואני רוצה להראות לך תכתובת מתוך קבוצת וואטסאפ סגורה של חמאס שהגיע לידינו, שבה מדבר בכיר בזרוע הצבאית של חמאס על פעולה ישראלית ברפיח. שימי לב לדברים האלה שהוא אומר. רפיח תמשיך לעבר גורלה, מפחידים אותנו על מה שמצפה לנו ואנחנו לא חוששים. אם נגזר עלינו למות זה יהיה מביש שנמות פחדנים. זו מלחמה בה נהיה אנשים עם כבוד ומדורבנים בדם של שהידים. כך אותו בכיר בזרוע הצבאית של חמאס. חמאס נחוש ללכת עם הסיפור של רפיח עד הסוף, אם ישראל תיכנס לשם. ליאור, תודה. תודה. ובשלב הזה גם לחץ בינלאומי גדול מאוד מכיוון ארצות הברית על חמאס, קואליציה של מנהיגי 18 מדינות שאזרחיהן חטופים, בקריאה לחמאס להסכים מיד לעסקה שמונחת על השולחן. נתן גוטמן בוושינגטון, הבית הלבן, נתן בעמדה ברורה, מטילים את כל האחריות על חמאס. כן, מהלך שאותו יוזם הנשיא ביידן, אותו הוא עושה למעשה אחרי שהוא נפגש, שהיועץ הביטחון לאומי נפגש עם משפחות החטופים ושמע את הרעיון הזה שם, לגייס את כל מנהיגי המדינות, 18 מדינות שיש להן אזרחים חטופים בעזה, בקריאה ראשונה מסוגל החמאס, בדרישה תקבלו את העסקה, וזה לשון המכתב. נאמר שם, אנחנו קוראים לחמאס לשחרר מיידית את כל החטופים, בכלל זה את אזרחינו, זאת דאגה בינלאומית. העסקה הנמצאת כרגע על השולחן תביא להפסקת אש
אש מיידית וארוכת טווח שתאפשר העברת סיוע הומניטרי לעזה ואזרחים יוכלו לחזור לבתיהם. בממשל אומרים לנו היום, האחריות כולה מוטלת על חמאס. נכון שבעבר ישראל לא תמיד הסכימה, אבל בששת השבועות האחרונים ישראל נענתה לעסקה. חמאס וסינואר באופן אישי הם האשמים בכך שאין עסקה. אנשי החמאס שגרים במלונות פאר, אומרים האמריקנים, מסכימים, ואז סינואר הורג את העסקה כאשר זה מגיע אליו למנהרות בעזה. ועוד הם מדגישים, העסקה הזאת תאפשר לאזרחים מעזה לעבור גם לחזרה לבתים שלהם ולאדמות שלהם בצפון הרצועה, כך שכל התמריצים נמצאים שם, אבל הם אומרים, הלחץ חייב להיות על חמאס כרגע לקבל את העסקה שהצענו, ועכשיו מצטרפים מנהיגים של 18 מדינות לקריאה הזאת. נתן, תודה רבה.